ישבתי במרפסת וראיתי כבר את המחבל, ממש שמעתי את היריות, ואז ראיתי אותו יורה בו, ראיתי את הבן אדם שרץ לפה נופל, וישר פשוט רצתי פנימה והמשכתי לשמוע את היריות. ולאחר מכן פשוט נכנסתי הביתה, לא יכלתי להמשיך לצפות ברצף האירועים. אחרי זה יצאתי החוצה, אחרי שאימא שלי כבר נכנסה הביתה, ראינו את הגופות ו... מחבלים ירו בארבעה מכוחות הביטחון שלנו. בזירה שלנו כרגע שניים שקבעו את מותם, ועוד שניים שפונו לבית החולים בפציעות שונות. סך הכול ארבעה פצועים מכוחות הביטחון. אנחנו ערוכים ופרוסים למעשה לקראת הרמדאן עם כוחות רבים, כך שהכוח שהיה פה, כוח מג"ב, כוח ימ"ס שהיה פה, הגיב במהירות ונטרל את המחבלים. היה פה סוג של קרב. וכרגע מה שאנחנו עושים, אנחנו עסוקים בפריסת כוחות במקומות בני אדם, ולשלול אפשרות שיש כרגע עוד מפגעים שמסתובבים.